אני מביא את עצמי כמרכז חברתי, אני אוהב לבוא, אני במרכז העניינים, אני ישנו, אני מגיב, אבל מאחורה אני בן אדם די בודד. ואתה שומע את הצירוף הזה ואתה אומר, אוקיי, אז בוא נברר את זה, בוא נלמד את זה, בוא נחקור את זה קצת, בוא נברר את המשמעות של הצירוף הזה, של החיבור הזה, ואתה מתחיל לגלות עולמות מאוד מעניינים, ותכף נשתף אתכם קצת בעקרונות. אני רוצה לתת לכם תרגיל קטן. אני מבקש שכל אחד 5 דקות יחשוב על השאלות שיש כאן, ואין לנו דפי נייר, את יודעת, ליאת, אני צריך דפי נייר, שכחנו להביא פדיחה, אם יש כאן. אני מבקש שתחשבו ושכל אחד ירשום לעצמו, אתם לא חייבים, תתחילו גם מאחורה על הדף שקיבלתם, תרשום תשובות ככה במהירות, זה לא דורש הרבה דפים, אתם יכולים לקחת, קחו 2 דקות, תסתכלו על זה ותגידו מה אתם יכולים לשאול. הכוונה היא לחשוב על משהו, על מישהו שמשפיע היום, בשלב זה של חייכם. אתם לא אמורים לפרסם את זה, אני לא אשאל אף אחד את השאלה, זה משהו שאתם כותבים לעצמכם. שמשפיע על היותך סובל. מה זה נקרא סובל? המילה סובל בשפה שלי זה חווה רגשות שליליים, בפנים, כמו כעס, כמו תסכול, כמו עלבון, כמו להרגיש פגוע, מקנא, זועם, זועף. תרשמו ככה באופן ספונטני מה אתם חושבים על אותה איקס, על האדם הזה, על המשהו הזה, מה ההרגשה שלכם כלפי אותו איקס, מה אתם רוצים שהאיקס הזה ישנה כלפיכם משהו. וכשאתם תרגישו אחרת מה האיקס חייב לחשוב, להרגיש ולעשות, תעשו ככה ספונטנית לאפשר למחשבה. אגב, זה כלי שלקוח מעבודה מאוד מעניינת שהציטוט שלה מופיע בשקף הראשון של קטי ביירון שנקראת The Walk ושמכיר. אנחנו נזכיר אחר כך את הטכנולוגיה הזאת בהמשך, אנחנו משתמשים בה כחלק מסל הכלים שלנו בסדנה. תנסו איזה 2 דקות ככה, זה תרגיל מעניין, תעשו את זה לעצמכם, ככה תחשבו מי זה האיקס הזה שלכם. אתם יכולים בקצרה לרשום תשובות לשאלות 2, 3, 4, 5, זה מעניין, אבל ספונטני כזה, בלי להשקיע בזה יותר מדי מחשב. מאבד את זה. בסדר, ככה, אני מניח שלכל אחד יש לנו, אז אחר כך אני מבקש ממני לחזור לזה. המילה קצת המעוררת מחשבה וכמעט אי נוחות, כי עבודה שימוש יתר בזמן האחרון היא המילה עושר. בכל מקרה אפשר מבחינתי להמיר אותה במילה קצת פחות צבעונית, אבל לא פחות חשובה, כמו מטרות העל שלי, הדברים הכי חשובים לי, הדברים שאני רוצה לממש או ליישם או להשיג. אתם יודעים, מטרת העל של רוב האנשים היא לממש כל מיני רצונות שלהם, בין אם זה בתחום האישי או בתחום המקצועי, לכל אחד יש מחשבות של מה הוא רוצה להשיג, וגם איזו אמירה פנימית שאומרת, אם אני אשיג את הדברים האלה, אני אהיה מרוצה, אני אהיה מבסוט, אני אהיה מסופק, אני ארגיש יותר טוב מהיום. אני מניח שלכל אחד יש בראש דברים כאלה, אגב, גם לעסקים. כשאנחנו יושבים עם מנהלים של ארגונים, אנחנו שואלים אותם, כמעט לכל מנהל יש מטרות שהוא רוצה להשיג, הוא אומר אם אני אשיג את זה, אני אשמח אם אני אגיע למימוש המטרות האלה. המטרה יכולה להיות רווחיות, המטרה יכולה להיות נתח שוק, המטרה יכולה להיות מוצרים או שירותים חדשים, ואנשים רואים מול העיניים שלהם כל מיני מטרות ורוצים להשיג אותם. בדרך כלל, החוויה של לא להיות מרוצה או לסבול או להיות לא מבסוט, נובעת מזה שהמטרות האלה לא מושגות. במקום שהמטרות האלה לא מושגות, מתחילה הרבה פעמים העבודה של אנשים כמונו, מזמינים אותנו, מדברים עלינו, אומרים, שמע, אנחנו רוצים כל מיני דברים, אנחנו רוצים להשיג כל מיני דברים, אנחנו חושבים שאנחנו יכולים להשיג כל מיני דברים.
אני חושב שאני יכול להתקדם יותר בתפקיד, אני חושב שאני יכול להרוויח יותר כסף, אני חושב שאני יכול להעמיק את היחסים שלי עם בת הזוג, עם בן הזוג שלי. אני חושב שאני יכול לעשות את היחסים שלי עם הילדים שלי יותר עמוקים ורחבים. אני חושב שאני יכול להיכנס לפלח שוק חדש, אני חושב שאני יכול לפתח מוצר חדש, אבל אני לא משיג אותו. בואו נחקור קצת את האמירות האלה, אבל לפני זה סיפור קטן. סיפור קטן שיעזור לנו לעשות את החקירה. זה סיפור שלקוח מספר שנקרא "יש לי סיפור", של פסיכואנליטיקאי ארגנטינאי שחי קצת בארץ, חורכה, וואי, ברח לי השם המשפחה שלו, תכף אני אזכר בשם. הוא איש מעניין כי הוא עושה את כל העבודה שלו עם סיפורים. אז אני רוצה לספר לכם סיפור אחד מהספר שלו, שהוא מקסים, כל הספר מקסים, שווה לכם לקרוא אותו, זה נקרא "יש לי סיפור", וזה מונגש את זה בכל חנויות הספרים. אז הסיפור כזה אומר שהייתי קטן, הלכתי עם אבא שלי לקרקס, וזו הייתה הפעם ראשונה שהייתי בקרקס, וראינו את הפיל הגדול, והפיל מה זה ריגש אותי, ולא יכולתי להירגע מהפיל הזה, וכשנגמרה ההופעה של הקרקס אמרתי, אבא תעשה לי טובה, בוא נלך מאחורי הקרקס, עומדים שם בעלי חיים, אני רוצה לראות את הפיל עוד פעם, אבל לקחתי. וראינו את הפיל עומד, והוא אוכל חציר, ופתאום שמתי לב שהוא קשור עם יתד קטנה לרצפה. ואמרתי לאבא שלי, אבא, איך זה יכול להיות שפיל כזה גדול קשור עם יתד קצרה כזאת קטנה לרצפה? אז אבא הסתכל, הוא לא כל כך ידע מה לענות, אז מישהו שעמד מאחורינו וששמע את השאלה אמר, ילד, אני אסביר לך, אני המאמן של הפיל. כשהוא היה מאוד קטן, ממש כשהוא נולד, קשרנו את הרגל שלו ביתד לרצפה. ואז הוא לא יכול היה להזיז את הרגל, הוא היה מאוד קטן, בקושי עמד על הרגליים, ומאז הוא לא מנסה. בעיניי זה סיפור נורא מעניין. למה הוא נורא מעניין? כי כשאתה בוחן דפוסים של אנשים ושל ארגונים, אתה מגלה המון יתדות כאלה. המון דברים שפעם קרו והייתה להם רלוונטיות ועצרו או את האדם או את הארגון, ומאז לא מנסים, פשוט לא מנסים. כאילו, אתה יודע שאת זה אי אפשר לעשות. כשסיפרתי את הסיפור הזה, מישהו סיפר לי סיפור מקביל לזה על פשפשים. שעשו ניסויים פשפשים, והכניסו, אתם יודעים שפשפש יכול לקפוץ לגובה 5 מטר. ולקחו פשפשים ומיד אחרי לידתם שמו אותם בצנצנת בגובה של 30 סנטימטר. והם קפצו ונתקלו במכסה, ואז הורידו את המכסה והם המשיכו לקפוץ 30 סנטימטר. אין להם יותר בתודעה שלהם הפנימית את היכולת לקפוץ 5 מטר, למרות שבגנטיקה שלהם הם יכולים לקפוץ 5 מטר. והפיל בגנטיקה ובהנף רגל יכול להעיף את היתד, הוא רק לא עושה את זה. העבודה שלי מלאה מפגשים עם יתדות כאלה, ועם מכסים שהוסרו, ואנשים וארגונים שלא מוכנים לקפוץ מעבר ל-30 סנטימטר. עכשיו, אני יודע שיש שם בפנים את ה5 מטר. אני רואה את זה, אני שומע את זה, אני מדבר אליהם, אבל הם לא מאמינים. הם לא מאמינים שה5 מטר האלה קיימים, ולכן הם לא קופצים את ה5 מטר, וזה בעצם חלק מהעבודה. אנחנו כל הזמן מתמודדים עם פערים בין רצוי ומצוי. הפערים האלה הם בדיוק השאלה שאיתה התחלנו, הפער בין מציאות שבה אני נמצא במקום מסוים בארגון, אני רוצה להתקדם, יש לי משכורת מסוימת, אני רוצה יותר, יש לי יחסים מסוימים, אני רוצה אחרים, יש לי שוק מסוים, נתח שוק, אני רוצה נתח שוק יותר גדול, יש לאנשים פערים ויש לארגונים פערים. עכשיו בואו נחקור לרגע את המילה פערים. כי זה קונספט מאוד מעניין, שאתה מתחיל לבדוק אותו, אתה מגלה כמה דברים מאוד מרתקים. אתה מגלה שיש פערים רגילים ויש פערים כרוניים. אגב, עיקר העבודה שלנו זה פערים כרוניים, אבל אני קודם כל אסביר מה זה פערים רגילים ומה זה כרוניים. לפני זה רק מילה אחת קצרה, הפערים האלה יכולים להיות קשורים לעבר, אני יכול להגיד משהו שאני מרגיש פער בין רצוי למצוי, משהו שקרה בעבר, למשל אני יכול להרגיש פער כזה, להגיד משפט כמו, אמא שלי מאוד לא אהבה אותי, כשהייתי ילד, ואני מאוד הייתי רוצה שהיא כן תאהב אותי, וזה פער יש לי אותו היום, יכול להיות שהיא כבר לא חיה, אבל אני מחזיק עדיין את הפער הזה, וזה גורם לי סבל ואי-נוחות. פערים קצת יותר הגיוניים קיימים בהווה, ויש גם פערים שקיימים בעתיד, של דברים שאתה אומר, אני חושב שמה שיקרה בעתיד זה ככה, אבל הייתי רוצה שמה שיקרה בעתיד זה ככה, למרות שהעתיד עוד לא קרה, אני כבר בראש שלי ארגנתי לעצמי את העתיד וקבעתי את הפערים. הפערים יכולים לנגוע לאנשים, לעצמי, לאלוהים,
למשל, יש אנשים שיש להם התרעמות על אלוהים שלא נותן להם חילופי חומרים טובים ולכן הם משמינים. הם אומרים, אם אלוהים היה קצת יותר מתחשב בי, אני נותן לי חילוף חומרים יותר טוב, אז לא הייתי משמין. יש כל מיני דברים שהם דברים מוזרים, ומי שחושב ככה גם נראה ככה כשהוא אומר את זה. טוב, בואו נדבר מה זה ההבדל בין פערים רגילים ופערים כרוניים. פערים כרוניים הם הפערים המעניינים. פער רגיל יש פער, אתה רואה יש בעיה, אני יודע מה, משהו נמצא על הרצפה, לא מוצא חן בעיניך, אתה מרים, גם אתה אין פער. פער כרוני זה פער שלמרות שאתה נוקט לגביו פעולות חוזרות ונשנות, שום דבר לא קורה, הפער נשאר. אתה חוזר כל פעם לסטייג' נאמבר 1, למשבצת היסוד שלך בעבודה. והמקום הזה משגע את האנשים. עושים עבודה, משקיעים, נגיד יש בעיה בתרבות הארגונית, אין עבודת צוות בארגון. עושים סדנה לפיתוח צוות. לוקחים יועץ ארגוני שעושה כל מיני ייעוץ ארגוני בעבודת צוות. בודקים את עבודת הצוות אחר כך, לא קרה כלום. לפעמים למשך זמן קצר יש איזו תנועה קצרה, אבל אנחנו חוזרים לאותו מקום, והנה יש לך פער כרוני. הפער נשאר על מקומו. הרבה מאוד אנשים שמנסים לעשות שינויים בחיים האישיים שלהם, מגלים פעם אחר פעם שהפערים הכואבים באמת הם פערים כרוניים, ולכן אין להם מקום לספר. אנשים סובלים כשיש פער כרוני, הם מתוסכלים, הם מרוכזים על עצמם, הם מרגישים אשמה עם עצמם, הם כועסים על אחרים, אם זה פער שקשור לאנשים אחרים, מפגש עם אנשים אחרים. ואז יש כל מיני רגשות סביב הדבר הזה, אנחנו נפגשים בהם בשפע עם הרגשות האלה, כעס, מלבון ותסכול וגעגוע ועצב ואשמה ובושה ואדישות וקדעה וכל הרשימה שאתם רוצים שם. הכל מתקשר בעצם להרגשה של פערים. תחשבו מתי אנחנו מרגישים את הרגשות האלה? כשיש פער בין רצוי למצוי. שמשהו שהיינו חושבים שצריך להיות לא קורה ובמקומו קורה משהו אחר. מישהו פעם אמר לי זה קורה באחת משתיים. או שאנחנו לא מקבלים משהו שמגיע לנו, או שלוקחים לנו משהו שהוא שלנו. וחשבתי על זה, אמרתי, וואלה, זו הגדרה עושה שכל. או שאנחנו לא מקבלים משהו שאנחנו חושבים שמגיע לנו, ולא זה, אנחנו לא מקבלים אותו, או שלוקחים לנו משהו שהוא שלנו, וזה מאוד גורם לנו להרגיש לא טוב. הנה, זה דרך לטפל בבער רגיל, יש לך כמה קילו עודפים, אתה הולך לחדר כושר, אתה רץ על המכונה, מוריד את הכמה קילוגרמים האלה, והכל בסדר. אני נכנס הביתה, הבית נראה לא מסודר, אז אני יכול לסדר בעצמי את הבית או לכעוס מספיק שמישהו אחר שנמצא בבית, אשתי או ילדים, יסדרו את הבית כי אבא כועס. אם זה עובד, אז זה פער רגיל, הכל בסדר. או אם המשקל שלי לא מותאם ואני כועס על עצמי, אני אומר לעצמי, אני נכעס על עצמי מספיק כדי שאני אעשה שינוי, או שאני אלך להתפגש עם דיאטנית. אם זה עובד זה מצוין, מי שיתמודד עם שאלות כאלה יודע שזה לא כל כך עובד. למשל, אם אנחנו יכולים לפתח מיומנות חדשה, זה מצוין. אם הפער הוא רגיל ואני לא הצלחתי לפתור אותו ולמדתי משהו חדש, זה מצוין. הסיפור מתחיל מאוד להיות מעניין כשזה לא עוזר. ואז צריך להניע טרנספורמציה. המושג טרנספורמציה הוא בעצם מושג המפתח שבו אנחנו עוסקים. מכאן בעצם מתחילה הסדנה שלנו ומתחילה הפעילות, וכל הרעיון הזה של ה-RBT, Reality Based Training, בעצם מתחיל מהמקום שבו הכלים הרגילים לטפל בפערים לא עובדים. אם היום הייתם יושבים בהנהלת פרטנר, הייתם מסתכלים מסביב ואומרים לעצמכם, כל מה שאנחנו יודעים לעשות לא עובד. לא עובד. הקהל לא אוהב אותנו, הקהל עוזב אותנו ועובר לחברות אחרות. לחברות הקטנות יש אפיל מאוד גבוה. המתחרה הכי גדול שלנו מתמודד איתנו עם 800 עובדים, כשלי יש למעלה מ-5,000 עובדים. אין סיכוי לנצח בשוק שלך יש 5,000 עובדים ולמתחרה שלך יש 800 עובדים. אין סיכוי. אתה לא יכול, אין שום מנגנון בתוך המערכת הרגילה של פרטנר, סלקום או פלאפון שמאפשר להם להצליח היום בשוק הסלולרים. הם לא יעשו טרנספורמציה עמוקה, להמציא את עצמם מחדש, לברוא את עצמם מחדש מההתחלה, הם לא יוכלו להתמודד עם העניין הזה. אז בואו נראה מה זה טרנספורמציה ואיך היא עובדת. יש כמה סוגים של טרנספורמציה. אחת, שהיא לא קשורה לדוגמה של פרטנר, זה טרנספורמציה פנימית. טרנספורמציה פנימית, ולמשל, דוגמה אחת לשנות משמעויות. אם אני מאוד סובל מהעובדה שיש לי עודף משקל, ללמד את עצמי, לא לסבול מזה, ולקבל אותי את עצמי. להרגיש נוח עם עצמי, זה טרנספורמציה פנימית. לקחת משהו שנראה לי הרי גורל,
ולבחון אותו וללמוד אותו ולבדוק אותו ולהחליט שהוא לא הרי גורל ולשנות אותו. כמות עצומה של נושאים כאלה נמצאים, לא רק אצל אנשים כיחידים, גם אצל ארגונים. טרנספורמציה פנימית משמעותה לבדוק את האמיתות של האמונות שהן הבסיס להבנה שלנו את המציאות. לשאול שאלות על האמונות האלה, האם זה נכון? האם זה נכון שאם אני שוקל כך וכך משהו לא בסדר אצלי? האם זה נכון שרק אם אני אוריד 10 קילו אני אהיה בן אדם מאושר? האם זה נכון וככה ולבדוק את זה ולחקור את זה וללמוד את זה ולבדוק מהי המציאות בעניין הזה? הרבה מהאמונות שיש לאנשים על עצמם ועל העולם הן לא נכונות, הן פשוט שקריות, הן בנויות מכל מיני מנגנונים סביבתיים שאני מיד אראה לכם את המקורות שלהם. אפשרות שנייה זה לעשות טרנספורמציה של מה שנקרא תבניות חשיבה. הרבה מהסבל שלנו לא קיים בתוכן של המחשבה, אלא במבנה, בתבנית הכוללת. הנושא הזה, אגב, המקור המרכזי המרתק שלו לקוח מתיאוריה שנקראת NLP. יש פה, איפה עידן שמומחה ל-NLP? עידן שמומחה ל-NLP. אולי יש פה עוד אנשים שעסקו ב-NLP. ה-NLP לא עוסק במה של המחשבה, אלא באיך, בתבנית, בסטרקצ'ר. איך המחשבה שלנו בנויה, איך המחשבה שלנו מתחברת עם שפת הגוף שלנו, מתחברת עם כל הניואנסים של ההתנהגות שלנו, ובאים אנשי NLP ואומרים דבר מאוד מעניין. הם אומרים סבל זו תבנית שאנחנו בונים בדיוק כמו שמחה, כמו עושר. אם נלמד איך בנינו את התבנית הזאת, ונלמד איך בנינו את התבנית הזאת, נוכל להחליף תבנית אחת בתבנית שנייה, נוכל בעצם לנהל את הרגשות הפנימיים שלנו. המושג לנהל רגשות פנימיים לגבי הרבה אנשים נשמע פוקוס פוקוס. אבל בעצם אנחנו די בקלות יכולים לנהל את הרגשות שלנו. אני רוצה לתת לכם דוגמה. נניח שכל אחד יחשוב על זה לרגע. נניח שאת או אתה נכנסים למעלית. ונכנס למעלית אדם מאוד גדול ובריון, ונעמד לך על הרגל. זה כואב, אתה אומר, אדוני, אתה מוכן לזוז עכשיו? לא זז, עומד לו. אדוני, אתה מוכן לזוז עכשיו? לא זז. מי יכול להעיד על עצמו שבאותו רגע הוא יתרגז? את מתרגזת? אתה מתרגז? מתרגזים? אני חושב. עכשיו, האיש העומד שנכנס יחד עם האיש הגדול, לוחש לך באוזן, הוא עיוור וחרש. מי ממשיך לכעוס? נכון שהכעס בשנייה מתחלף לחמלה? בן אדם עומד לכם על הרגל, אמרתם לו זוז, הוא לא זז. המשמעות שנתתם לאירוע שהאיש בוטה, גס רוח ותוקפן. ברגע שהגדרתם, נתתם משמעות אחרת במחשבה לסיטואציה, העולם הרגשי השתנה לחלוטין. כלומר, עולם הרגשות שלנו הוא תוצר של המחשבה שלנו. אנחנו מספרים לעצמנו סיפור, וכתוצאה מהסיפור אנחנו מרגישים. ההרגשה הרבה פעמים מובילה לפעולה, כי אם אני ממש אחס, אז אני גם מסוגל לעשות את התנועה הזאת ולהעיף אותו ממני, כי מה זה, הבן אדם בריון עומד לי על הרגל. המחשבה הובילה להרגשה, הרגשה הרבה פעמים מובילה להתנהגות. אם המחשבה מוטעת, כל הרצף אחרי זה נפגע. המון פעמים זה קורה בארגונים. ארגונים יושבים בישיבות הנהלה ומפרשים את המשמעות של מה שהם קולטים שקורה בשוק. כתוצאה מזה בהנהלה מתעוררת הרגשה. הרגשה יכולה להיות חרדה, פחד, אגרסיה, תוקפנות, אנרגיה לפעולה אקטיבית מול משהו נגד משהו. אם נשנה את משמעות המידע הנתפס, גם ההרגשה תשתנה, הפעולה תשתנה. בהרבה מאוד מקרים שבהם יש פער כרוני, הבסיס של הפער כרוני זה מעגל מחשבה, הרגשה, פעולה, שמתחיל במחשבה מוטעת, וכתוצאה מזה יש הרגשה כפי שהיא נוצרת ויש פעולה. הפעולה לא פותרת את הבעיה כי המחשבה הבסיסית מוטעת, וחוזר חלילה וחוזר חלילה. אנחנו בעצם רוצים לחקור את התופעה הזאת. יש גם טרנספורמציה של תבניות פיזיות, אנחנו לא ניכנס לזה. הנה טרנספורמציה של משמעות, אני אתן לכם דוגמה. אני נכנס הביתה, הבית נראה לי לא מסודר. התהליך, אני שואל את עצמי, תגיד, זה באמת סיבה להתעצבן? אני נכנס הביתה, הבית לא מסודר, אני מתחיל להיות עצבני. ואחרי איזה שנייה אני מעצי, תגיד, באמת סיבה להתעצבן? לא סיבה להתעצבן. ואני יכול לשנות בשנייה את ההרגשה שלי. עכשיו הרבה אנשים אומרים חוכמה גדולה בהרצאה. חוכמה גדולה בהרצאה. באמת זה קשה. במיוחד אם אנחנו קשורים עם עוגנים כמו הפיל הרצפה. אני רוצה לספר לכם דוגמה.
למרות שהבת שלי פה, אולי היא לא מכירה את הדוגמה, יותר לספר. אנחנו יום אחד, אשתי ואני הגענו לטיפול זוגי. היינו בכסח אחד עם השני, ונורא כעסנו, אמרנו, היינו אנשים, היו לנו ילדים כבר, נלך טיפול זוגי, נטפל בעצמנו, נצא מזה. תקווה. הלכנו לפסיכולוג, נחמד, והוא שאל אותי, מה צריך לעשות כדי שהיחסים ביניכם יהיו בסדר? אמרתי, אם היא משתנה, תאמין לי, תוך דקה אנחנו לא נמצאים. זה כל כך פשוט, היא רק צריכה להתנהג אחרת, ואנחנו ישר... הוא שאל אותה, היא אמרה אותו דבר עליי, אמרה, אם הוא משתנה, תאמין לי, אנחנו זוג מן השמיים. וככה השיחה לא הובילה לשום מקום, אני אמרתי, היא אמרה הוא, אני אמרתי, היא אמרה הוא, וככה זה נשאר. אחרי הפגישה, הפסיכולוג אמר לי, תישאר רגע, את יכולה ללכת, התחלנו רוצה לדבר לבד. הוא אמר לי, תגיד, מה יש לך? מה הקטע הזה שלך? על מה אתה כל כך כעוס ועצבן? אמרתי לו, אני צריך להסביר לך משהו. יש לי משכנתה ל-30 שנה, קניתי בית וילה, כדי שלמשפחה שלי יהיה מקום, אני סגור עם חובות לכל החיים. אני בא ב-10 בלילה הביתה, כי אני עובד נורא קשה. אני נכנס הביתה, המטבח מלא כלים, לא שאין לנו משהו, יש מדיח כלים. אשתי יושבת לה בסלון, מול הטלוויזיה, מבסוטה, המטבח אני תגיד לי, זה לא הגיוני שאני עצבני. הוא אומר, רגע, אני לא שופט. מה שאני מבין, שאתה נכנס הביתה ואתה עצבני. אני אומר, כן, הוא אומר, אתה לא אוהב מטבח מלא כלים. אני אומר, לא. היא יושבת